זה דוק, שטק דוקטור, של החמאס עמוק מאוד. דוקטור, דוקטור הוכברג מרום, אני אשאל אותך מה ששאלתי קודם את יוסי קופר וסר למה, למה דווקא עכשיו? מה, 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 הדברים האלה של החמאס נאמרים כל הזמן. Uh, יוסי הדגיש קודם שהסתה מגיעה מכל הכיוונים, זה לא התחיל השבוע. ופתאום המקבץ הזה בשבועיים וחצי, כל כך הרבה פעולות, שלצערנו גם הצליחו מבחינתה. ההסתה סלש שנאה הייתה שם. היא הולכת וגוברת, היא הולכת ומתעצמת עם, עם הפיגועים, ככל שפיגועי הטרור שאנחנו רואים בגל האחרון בארץ, במיוחד אפילו, הייתי אומרת, הפיגוע בדיזנגוף. הוא העלה את הרף, את רף האלימות, וזה הווישה סירקל, ככל שהוא אלים יותר, מתוקשר יותר, עם כל הרשתות החברתיות, ואני עכשיו, איך אומרים, זה שיח בפני עצמו, מה היה שם לפני יומיים, שהעלה את זה לשיא חדש? זה מה שמעורר עוד יותר. וכמובן ההקשר הזה של הרמדאן וההקשר של החגים הישראלים, שעוד יותר מאיצים ומדרבנים את אותם מפגעים, ששיח השנאה קיים שם רק לאורך כל החודשים האחרונים, איך אומרים, לי? בממדים שהולכים וגויים. הרשתות החברתיות מפוצצות, בין אם זה תמונות, בין אם זה סרטונים ובין אם זה תכנים, ובדיוק מה שאמרת כרגע לפני רגע, ההקשר הזה של התכנים לא צריך הרבה. צריך איזה כמה קיצונים ביותר שילהיטו את האווירה, כמו למשל הפיגוע לפני יומיים בתל אביב, באזור או בעיר היקרה ביותר בעולם, כפי שאנחנו יודעים, זה משהו שמעורר ויוצר עוד יותר הזדהות. וזה מעלה עוד יותר את המדרבן, הייתי אומרת, לפיגועי טרור נוספים. סמח סלעי, מה האווירה עכשיו ברחוב הערבי? איך הרחוב הערבי בישראל רואה את הסיטואציה, את המצב?